היי, אני איינו, אני בת 32, אני אימא כבר 10 חודשים, ואני לא מוותרת על הכושר. אני רות לינדנר, אני בת 35, אני אימא לשניים, אני מדריכת פילאטיס ובר, וכושר זה חלק מאוד משמעותי מהחיים שלי. לאימהות מאוד חשוב להיות בכושר ולחזור לכושר כמה שיותר מהר, וגם במהלך ההיריון לשמר את הכושר. עם האוכלוסייה שלי יוצא לעבוד במרכז תל אביב, זה משהו שהוא ממש בגדר חריג לראות משהו אחר. אחרי הלידה הגוף עובר שוק מאוד גדול. אני פשוט לא הכרתי את הגוף שלי. בגלל זה, זה חשוב להתחיל לאט לאט ולהיכנס לזה תוך כדי, עד שחוזרים למה שהיית פעם. בהתחלה, שיש תינוק חדש, לי יש רק ילד אחד, ממש לא רציתי לעזוב אותו אפילו לשנייה. התאמנתי אצל רות בשיעורים שהם עם התינוק. גם הוא נהנה, גם אני נהנית, גם עושה ספורט. אני ממש אהבתי על זה. הפעילות שאני הכי אוהבת לעשות זה יוגה, פילאטיס. מדי פעם גם חדר כושר, שחייה, ריצה. יש משהו בפילאטיס שהוא נותן מענה ככה לעבודה מאוד פנימית ומאוד עמוקה, לשרירים הפנימיים, והוא מאוד מכתב. הפילאטיס ממש אני מרגישה שהוא עזר לי להחזיר את הגוף שלי אחרי לידה מאוד קשה. ויש אימונים שהם קצת נותנים לזה קונטרה, שהם קצת יותר כזה לשכוח מכל הצרות, כמו ריצה באמת, כמו אימונים פונקציונליים. לאימהות באמת אין זמן, אבל אני מאמינה שזה הכל עניין של החלטה, וזה בעיקר עניין של להכניס את זה ללוז בצורה קבועה. החיים מטורפים, גם עבודה, גם ילד, הכל, כל אחד דורש את הזמן ואת תשומת לב שלו. אפשר להכניס הכל, זה הכל עניין של סדר עדיפויות. מניסיון אישי, מה שחשוב לעשות זה דבר ראשון להחליט על כמה דקות בכל יום שעושים לבד. גם אם זה מול מחשב, ששמים איזה סרטון, או מול איזה אתר שמנויים אליו, ופשוט להחליט שעושים כל יום רבע שעה, מתחילים בשיקום הכי בסיסי ולאט לאט מעלים את הקצב ומכניסים את זה לשגרה. לי אישית זה מאוד חשוב להיות פעילה, לשמור על כושר, לשמור על הגוף, גם בשביל הבריאות, גם בשביל המראה. תזונה בריאה זה דבר שמאוד חשוב אצלנו בבית, אנחנו ממש משתדלים לאכול טוב ובריא. תזונה זה בעיניי צריך להיות חלק בלתי נפרד מבריאות על אורח חיים בריא, בגלל שאי אפשר רק להתאמן, אבל התוצאות, אם משלבים תזונה נכונה, יהיו הרבה יותר יעילות. מבחינת התינוק, אנחנו משתדלים הכי הרבה שאפשר, כמובן, לתת לו כל מה שהוא צריך. לפעמים אפשר לפנק את עצמך בכל מיני חטאים קטנים. מה שאתה אוכל, זה מי שאתה, זה מה שנכנס לך לגוף, זה איך שאתה נראה, זה איך שאתה מרגיש.